קצת מתקשה. אתה לא רוצה ללמוד לשחות חתירה כמו צריך? נעים להכיר, שמי גדי כץ, מייסד חברת TI בישראל. TI הוא בית הספר לשחייה הגדול בעולם, שחשף מיליוני אנשים לשיטת לימוד שחיית חתירה, שמאפשרת להם לשחות למרחקים, להיות פחות עייפים ולהרגיש ולראות במיטבם. היא בנויה בצורה כזו שאתם יכולים לשרוף בפחות מחצי שעה מאות קלוריות, יותר מאשר באימון של שעתיים בחדר כושר. אתם אפילו לא צריכים להזיע בשביל זה. אתם באמת רוצים שינוי מהותי בחיים? אז זה המקום להתחיל. פשוט תלחצו כאן למטה ותמצאו את הבריכה הקרובה אליכם.